שף סטפן מקבל על המנה האחרונה שלו 23 נקודות ועדיין מנצח את התחרות עם 77 נקודות אל מול 71 נקודות. בראבו. בוא נבוא בביר קלקשון. Alors moi ce que je veux dire c'est que ça me fait vraiment plaisir de rencontrer des femmes aujourd'hui. C'est un métier qui est très difficile et j'offre ça. Bravo, bravo. Allez, t'es מצוינת. כל הכבוד. Bravo, chef Stéphane. זהו, קרב הסכינים הסתיים, אבל רק עד השבוע הבא.